אז היום אני רוצה לספר לכם איזה סיפור אישי שקרה לי ממש עוד כמה ימים, זה יהיה 4 שנים, שזה בעצם צום תשעה באב, צום דחוי כמו שהיה לפני בדיוק 4 שנים. אותה סיטואציה, אותו דבר, אותם התאריכים. היה לי חלום, משתבח שמולד. אמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אבא, אני רוצה שיהיה לי בן. למה אני רוצה שיהיה לי בן? שאני אלמד אותו תורה. שהוא יגדל, אלמד אותו תורה. דיברתי עם הקדוש ברוך הוא, ראיתי מי שככה הוא מכיר אותי, הוא יודע שאני מאוד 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 מחובר לרב יוסף חיים, לא רבן איש חי. אני אוהב אותו מאוד, יש לי את כל הספרים שלו בבית, ואני מרגיש ממש חיבור אליו, לכתבים שלו, וראיתי שכותב עליו מרן החידה בספר מדבר קדמות. הוא כותב, כאשר יצייר האדם בדעתו צורה קדושה, הנה הצורה הקדושה שידמה בדעתו ישלים שכלו. מה זאת אומרת? הוא אומר שכל מי שיסתכל בתמונה של הצדיק ישלים את שכלו. זאת אומרת, אתה פותח את הספר של הבן איש חי, על ההתחלה יש עוד פעם את הספר שלו, ומרן החידה הוא כותב את זה פה למטה. אז מה עשיתי? בעניותי הרבה, לקחתי באיזה ערב שבת אחד, הרגשתי ככה, השתבח שמולד, אמרתי ריבונו של עולם, הסתכלתי על התמונה של הבן איש חי, יש לי תמונה שלו גדולה בבית, הסתכלתי אליה, אמרתי, אבא שבשמיים, ריבונו של עולם, אם תשלח לי בן, אומר, ריבונו של עולם, אבא, תשלח לי בן, ואני, אם אני מבטיח לך 3 דברים. אחד, אני קורא לו יוסף חיים. 2, אני אעשה ברית בהפרדה, אירוע כמו שצריך בקדושה ובתארה. 3, שהוא יגדל, אני מבטיח ללמד אותו תורה. באמת, אחרי 2 חודשים, אשתי ככה אומרת לי, תקשיב, נראה לי שאני בהיריון. באמת, השתבח שמו לעד. הלכנו, עשינו עובר הזמן, השתבח שמו, הלכנו, עשינו בדיקות. הלכנו לבנייני UMI בראשון לציון, אני זוכר את זה כמו היום. והרופאה שם שואלת אותי, אומרת לי, אתה רוצה לדעת מה יש לכם, אדון סבת? אמרתי לה, ודאי. אומרת לי, יש לכם בן. איזה שמחה הייתה לי. אני זוכר אפילו ירדנו משם, שרקדנו באמצע הרחוב. אני זוכר את זה כאילו זה היה היום. ממש היה לי אושר גדול. הזמן עבר, השתבח שמו לעד, הכל היה פיקס, השתבח שמו. בחודש 8 הלכנו לעוד בדיקה, האמת אצל אותה רופאה. היא אומרת לנו, תראו, אני רואה בבדיקה שיש משהו לא בסדר. אומרת, אמרתי לה, מה לא בסדר? עכשיו אני הבלתי. אומרת לי, אני רואה שהילד יש לו במוח חדרים אסימטריים. כאילו, מה זה אומר? היא אומרת לי, לא אותו גודל. חדר אחד קטן, חדר אחד גדול. ממש נבהלתי, אמרתי לנו, ומה זה אומר? שלחה אותנו לעוד כמה בדיקות. טוב, אני יודע, יש את הרופאים, אבל בין פורד יוסף לאבדיל, יש בעיה, הולכים לרב. אז התקשרתי לרב, שאלתי לו איפה הוא, אמר לי שיש לו שיעור בתל אביב, נסענו אליו לתל אביב, אני ואשתי. והוא אמר לה, הבנתי שיש איזה בעיה, היא אומרת לו כן, אמרו הילד עם, עם המוח, החדרים, וקצת היה התרגשות שם קצת וזה. אז הוא אמר לה, תראי ימית, אשתי, תראי ימית. אנחנו כבר מכירים 4 שנים. ואני מכיר אותך לפני שאני מכיר את אברהם. וברוך השם היום את שומרת שבת, הולכת בצניעות, בן פורת יוסף. אני מבקש ממך משהו אחד. לילד יש בעיה בראש, נכון? ככה אמרו הרופאים, חד ושלום. אומרת לו, כן. תכסי את הראש. תכסי את הראש בשביל הילד. מה, הרב, וזה, ובכי, וזה השיער שלי, וזה הסמל שלי, וזה אני לא יכולה, ואני לא יכולה. לא, בבקשה. לא בשבילי. לבורא עולם, בשביל התינוק. תכסי את הראש. יסתדר בעזרת השם.
טוב, הלכנו הביתה, היא לא רצתה. היא בכתה ואמרה, אני לא יכולה וזה קשה לי. קיבלנו. עבר הזמן, עבר איזה שבועיים, שלוש, הלכנו לא בדיקה, באה רופאה בבית חולים קפלן. אומרת לי, תקשיב, הסתדר. הנה, תראה, אותם החדרים, אותם הגדלים. אמרתי לה, בן פה רק יוסף, אני שמח. שוב פעם שמחנו, שוב פעם, איזה יופי. יום אחד אני נמצא באיזה מקום, אשתי מתקשרת אליי, אומרת לי, תקשיב, אתה לא מאמין. אמרתי לה, מה קרה? ירדו לי המים. אמרתי לה, אבל איך, את בדיוק היום נכנס לתשיעי, מה, איך זה יכול להיות? אמרת לי, כן, היום ירדו לי, עכשיו ירדו לי המים. תבוא הביתה, ישר טסתי, אספתי אותה מהדרך, הגענו לבית חולים, הרופא בא, עושה לה את כל החיבורים, את כל מה שצריך, מחבר אותה לכל הכל הזה, אומר לי, תקשיב, אני רואה, יש דופק, יש הכל, אבל אין תנועות עובר, העובר לא זז. מה אתה אומר? נו, מה עושים? לא, אמרתי לו, נו, מה עושים? זיז, מזיז, מזיז, טוב? מתחילה הלידה. כול ישר מתחיל התרגשות וזה וזה. היה גם לידה מאוד קשה. בסוף הזה שהעובר ככה יוצא החוצה, התינוק, אני רואה אותו כולו בצבע לבן. אני אומר לרופא, מה יש לו? אומר לי, אני לא יודע. עכשיו, כשרופא אומר לך, אני לא יודע, זה בעיה, מה זה אני לא יודע? זה אי אפשר להגיד ככה. גם מתחיל להיחנק, הילד מתחיל להשתעל. טוב, לקחו אותו, עשו לו את כל הבדיקות, כל הזה. ערב תשעה באב זה היה. ערב תשעה באב, חטא באב, יום שישי, כמו השנה הזאת. אנחנו מעלים אותו ביחד, עולים איתו לפגיעה זה היה. בבית חולים אסף הרופא, מסתכלים, כל הבדיקות, אומר לי, אני לא יודע מה יש לו. עוד פעם אומר לי, אני לא יודע. קוראים לפרופסורים, אף אחד לא, לוקחים לו בדיקות דם, לוקחים, עושים כל מיני דברים. טוב, הלכתי לתפילה, אני חוזר, הוא מחובר לשתי אינפוזיות. מה זה? לא, רצינו להביא לו קצת נוזלים וזה, ואני רואה שעדיין משהו בנשימתי אצלו לא בסדר. הולך, חוזר בשבת בבוקר. שבת בבוקר זה תשעה באב. שבת בבוקר זה תשעה באב. אני רואה את הילד מחובר לארבע אינפוזיות ומכונת הנשמה. דוקטור, מה זה? אמרתי, תקשיב, הוא היה לפני קריסת מערכות, אנחנו פחדנו. פחדנו מאוד, אז חיברנו אותו מהר ו... אבל מה יש לו? אמר לי, אני לא יודע, צריכים להגיע הבדיקות עוד מעט. אני הולך, אני חוזר, מתפללים, חוזר, מנחה גדולה. מגיע הדוקטור, אני שואל אותו, דוקטור, מה יש לו? אמר לי, תראה, אדון סבת, אני מצטער ככה לבשר לך, מצאנו לבן שלך חיידק אלים בדם. כולי, מה זה אומר? אני אומר לו. אמר לי, במילה השנייה של זה נקרא חיידק טורף. כל הגוף שלו כרגע מזוהם. גם הבנו עכשיו למה הייתה לידה מוקדמת, כי הגוף פשוט פלט אותו החוצה. בכי, דמעות. מוצא שבת מגיע. אני יודע, יש בעיות. למי מתקשרים? לרב. מתקשר לרב. הרב היה לא בארץ, אמרתי לו, כבוד הרב, תקשיב, יש לי איזה בעיה ויש לי גם בשורה טובה. אומר לי, מה? כאילו, הבן שלי נולד בשעה טובה. אומר לי, או, יופי, אין שאלת שלום, אין כלום, אין גם, איפה אפשר להגיד אפילו מזל טוב. אומר לי, יופי, מה עכשיו, מה הבעיה? אמרתי לו, נולד עם חיידק אלים בדם. כרגע המצב שלו מאוד קשה, מחובר לארבע אינפוזיות, חוות הנשמה, כל שנייה מחליפים לו תרופות, לא מצליחים להתגבר על זה. מה אני יכול לעשות? אני שואל אותו. אומר לי, אברהם, אתה לא יכול לעשות כלום. כאילו, מה זאת אומרת? אומר לי, איפה אשתך?
אמרתי לו, פה לידי, תביא לי אותה. אמר לה במילים האלה, ימית, תשימי כיסוי ראש ונלך לעשות ברית. התחלנו לבכות וזה ו... אתם לא תאמינו. הלכנו לחדר, היא שמה עליה באותו רגע כיסוי ראש. קיבלה על עצמה כיסוי ראש, אמרת לי, רפואת הבן שלי, אני מוכנה לעשות הכל. יום למחרת, ההורים שלה מגיעים, ההורים שלי מגיעים. מה אני אומר להם? הם בכלל לא יודעים שזה המצב. ככה לאט לאט מטפטפים להם סיטואציה על הפנים. לאף אחד מעם ישראל אני לא מאחל אף סיטואציה כזאת. נולד להם נכד ראשון, ככה הם רואים אותו במצב כזה, בכי, איום ונורא. אבל אז הם רואים את אשתי, אומרת לו, מה זה? מה זה? מה זה? למה שם כיסוי ראש? אמרה, זה רפואת הבן שלי. אחיות! רואות אותה במחלקה עוברת. מה זה? אין לנו מישהי כזאת פה. מה זה? זה לרפואת הבן שלי. יש כאלה הרימו גבה, יש כאלה שאמרו יופי אשרייך. הרוב אמרו יופי אשרייך. כל הכבוד. בצהריים זה כבר צום תשעה באב. זה צום תשעה באב דחוי, זה יום ראשון. בצהריים קורא לי דוקטור בטש. זה היה הרופא שלי שאני הייתי ילד קטן. הוא היה היום המנהל של כל המחלקה של התינוקייה, כן? נכון, שמה. אומר לי, אדון סבת, בוא רגע, בוא. אמרתי לו, מה? הוא מראה לי שתי דפים. הוא אומר לי, תגיד לי, מה עשיתם? אמרתי לו, הרופא שלך אמר לי שמחר זה יום קדוש. הוא אמר לי ככה, אני חילוני, הוא אמר לי הרופא. אני חילוני, אבל אח שלי הוא חרדי, הוא גר בצפת. מחר זה יום קדוש, דהיינו על היום. אתם תתפללו ואנחנו נעשה את שלנו. אמרתי לו, אז אשתי, בן פורת יוסף, הגדילה ועשתה לפני משורת הדין. שמה על עצמה כיסוי ראש. מה, באמת? אמר לי, אמרתי לו, כן. מילא, אני רוצה להראות לך רגע משהו. מאתמול בלילה להיום, כל המלכים שלו בדם התאזנו. חלה עלייה מדהימה בקצב שלו. שער, כמובן, התרגשנו מאוד, השתבח שמולד, בכינו באמת, מתי. ממש, ממש, זה היה עם דמעות. היינו 21 יום בבית חולים. לילה, לילה, תפילות. בכי, הולכים למיטה שלו, מסתכלים, לראות שהכל בסדר. 21 יום היינו בבית חולים. אחרי 21 יום זכינו לצאת מהבית חולים בריאים ושלמים. וזכינו לעשות לו ברית מילה, מתי? בשבוע שההילולה של הבן איש חי. זה היה בשבילנו דבר שאין לתאר. עשינו ברית בהפרדה, קראנו לו יוסף חיים, כולם היו מאושרים, כולם היו שמחים. למה? אומר דוד המלך, אשלח עזרך מקודש. מי שצריך עזרה, אומר דוד המלך, מה תעשה? תתקדש. קודש! השם יעזור לך, השם ייתן לך את מה שאתה צריך. ומתי זה דווקא יהיה? שכל רודפיה השיגוה, מתי? מתי? בין המצרים. שכל מי שרוצה לרדוף אחרי הקדושה, מתי תרדוף אחריה? בין המצרים. שבן אדם מחובר לקדושה, שבן אדם מחובר לתורה, שיש לו רב שמדריך אותו, שמראה לו מה לעשות, אין דבר יותר קדוש מזה. אין דבר יותר נעלה מזה. הרופא שואל אותי, עכשיו אני כל שנה שמה, בחנוכה, אנחנו מביאים להם סופגניות וזה, והם זוכרים אותנו, השתבח שמולד. הוא אומר לי, דע לך, אני לא אשכח את הסיפור שלכם. אתם הראיתם לי שיש הקדוש ברוך הוא בעולם. שמכלום
כמעט אחד ושלום, מ-0 סיכויים, ברוך השם. זכינו, זכינו, לקדש את השם יתברך, לקדש את שמו, במה? בבין המצרים.